יפה, יפה דניאל. תדחוף, תקרב בטן. ננסות להוריד ראש אחד לשריר. איתי, תמשוך את הראש בבת אחת לברך. בלי הברך. פתאום תמשוך את הראש, תסתובב. כן, לצד, לצד. לא. כן. ולי לעשות בטן? כן. לא, ידיים, עוצק. 50 תעשה. חבק, דניאל, חבק, חבק. סיבובים יותר, דניאל. תשארו בקלינץ' הרבה, תשארו בקלינץ'. גם רחוק, גם קרוב. גם רחוק, איתי. גם הפרעות בקלינץ', איתי. דניאל, סובב את עצמי אותו לחבל. הפרעות איתי עכשיו. לא, לא, אתה עכשיו, הוא מנסה להיכנס ואתה מפריע. הוא מנסה להיכנס ואתה מפריע. בני, לעשות בטן? כן. 500. תפוס יותר גבוה איתה, יותר גבוה. מי הולך הצד? רד נמוך, לך הצד. לא לעמוד ככה, לפתוח רגליים. תפסו, תפסו. כן. דניאל, תקע את המצח. תמשיך להסתובב, תמשיך להסתובב. תעשה שניים, שלושה סיבובים אפילו. תחליף סובב, סובב, סובב. סובב הרבה, סובב סיבוב גדול. סובב למרכז זירה, איתי. איך נכנסים? יד ישרה, יד על הראש. איתי, ראש בפנים, ראש בפנים. יד, יד, יד שנייה ככה. סתכל עליי. לא, סתכל עליי. סתכל עליי. אתה נכנס יד אחת ככה, יד אחת ככה, בכניסה. אתה פשוט נכנס ככה, אתה יכול לאכול בוקס, תיזהר. משוך את הראש בבת אחת. לך אחורה, משוך לצד את הראש. לא. וואפ, בלי לעזוב, עם צד. דניאל, תעשה. עזוב, עזוב. דניאל, תפוס אותו את הצבא. תצמיד חזה שלך. פתאום צעד אחורה ומשיכה בסיבוב. לא, בסיבוב לאותו כיוון. מאחוריך. סתכל, סתכל. מפה אני עושה צעד אחורה, תופס, ובשתי ידיים מסובב לפה. לא, לא שובר את האחיזה. וצעד סיבוב. כן, בלי להפיל, בלי להפיל, רק לסובב. צעד אחורה. לכיוון שלקחת את הרגל. אם לקחת שמאל אחורה, סובב. לא לעזוב, וברך. סיבוב ברך, סיבוב ברך, בתפיסת צוואר. תזהר על הקיר. לך קדימה, דניאל, לך קדימה. תצמיד את המצח דניאל בקלינץ'. תפיל דניאל, תפיל, רוץ, סובב ורוץ. Thank you.
יאללה, בואו לסעד. כל אחד 25 ימין, 25 שמאל, ביטות. צא, צד שלי, צא איתה, יאללה, יאללה. תעמוד רחוב, תעמוד רחוב. תעמוד בלחסום ככה, תעמוד ככה. מהתחלה, 1, 2, 3, 4, עוד כתף, 6, צועק עשו. זה לא הייקי. מהתחלה, 1, זה לא הייקי. תעמוד רחוק. צא. ו... למה אס? מה בעל אספוס חמק רצוף? נו! תעיף את הרגל, זה הכל! תעיף, תעיף! סקר בעיניים, עוד פעם אתה דורך, סקר, סקר. אתה דורך פה, והראש שם. דורך ישר. אתה דורך קרוב מדי על הסק. תעלה על הרגל, תעשה. דורך אחורה, לך אחורה. תנפח את החזה על הרגל, ותשאר זקוף. צא, זקוף. לא, תראה איפה גרת את הרגל. דרוך פה עם הראש שלך פה. תעשה. עוד. צא, רצוף, רצוף, רצוף. 25, אני מפקד 25. צא. דקה, דקה. נו, בסדר, היי, לא, לא, בגלל שהיא תרגיל מסוים, בגלל שעשרים וחמש רצוף, תן אותה לי רצוף, תן לי חמש פה, שלוש שם, לא, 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 25 רצוף, מוכן? זה! לא לעמוד קרוב לפס. לא, לא, רגע, תהיה מסוים. גיבות, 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 גיבות